רק אפתח בדברי חיזוק. לשבת וללמוד בימים ובשעות האלה של ערב פסח, שכולם עסוקים וטרודים. וברוך השם, יושבים אברכים, בחורים, ולומדים בשעות האלה. אין אחד דבר גדול מזה, וזה מדי עילוי נשמה לעילוי נשמת המנוחה עליה שלום. אני אפתח בשאלה שהרבה מתלבטים בה בחג הפסח לגבי התרופות. לפעמים אדם צריך תרופה בפסח, ולא תמיד מוצא כשר לפסח, לא מוצא משהו מהודר. ברוך השם, היום התרבו ההכשרים, וכמעט הרבה, רוב התרופות יש להם רשימות, כשרים לפסח, אבל יש גם הרבה דברים שעדיין לא סידרו את העניין. ואדם נפשו בשאלתו, מותר לו לקחת או אסור לו לקחת. יש את הגמרא, פרק שני, במסכת פסחים, כל שעה שמותר לאכול את החמץ, מותר בהנאה. הגמרא, דף כ"א עמוד ב' שואלת, פשיטא, אם החמץ מותר באכילה, בשעה שמותר באכילה, אם מותר לאכול, פשיטא שמותר ליהנות. מה החידוש של המשנה? אומרת הגמרא, לכדרבה, באמר רבה, חרכו קודם זמנו, מותר בהנאה גם לאחר זמנו. מסביר רש"י, אם אדם לוקח חמץ בזמן ההיתר, אם נאמר יום שישי מותר לאכול עד שעה 10, בזמן ההיתר הוא לוקח את החמץ הזה וחרכו, שורף אותו באש עד שנהיה כמו פחם. לא ראוי לאכילה. חרכו קודם זמנו, מותר בהנאה גם לאחר זמנו. כמה שהוא פקע מעליו שם של חמץ לפני זמן איסורו, מותר ליהנות ממנו גם אחר זמן איסורו, מותר ליהנות ממנו גם בפסח. התוספות כותבים שם מה זה לא ראוי, שנפסל מאכילת כלב. זאת אומרת, אם לקחתי חמץ גמור בזמן ההיתר וגרמתי לו שיהיה פגום שלא ראוי לאכילת כלב, מותר ליהנות ממנו גם לאחר זמנו, גם בפסח. נחלקו בזה הראשונים, האם מותר גם באכילה או רק בהנאה. הר"ן כותב, כיוון שלפני זמן איסורו עשית אותו כעפרה דעה, אז מותר אפילו לאכול אותו. אדם רוצה לאכול את הלחם שרוף, כמו פחם, רוצה לאכול בפסח, מותר. אם ביטלת אותו לפני זמן איסורו, זה מותר. התוספו, הראש, בתחילת פרק שני, מביא, הוא לא מביא בשם הר"ן, הוא אומר, יש שרוצים לומר שמותר אפילו באכילה, ולא מסתבר, כותב הראש. למה? אפילו שבטלה דעתו אצל כל אדם, ואצל כל אדם אף אחד לא רוצה לאכול דבר כזה, כיוון שהוא מעוניין לאכול את זה, הוא נתן לזה חשיבות. החשיב אותו לאוכל, ולכן יהיה אסור באכילה. בהנאה יהיה מותר, אבל באכילה יהיה אסור. בלשון הפוסקים זה נקרא אח שווה. הוא עשה אותו, החשיב אותו, אפילו שזה לא ראוי, נתן לו חשיבות של אוכל, ואסור לאכול מהחמץ הזה. כך פסק הרמב״ם, הלכות חמץ ומצה, וגם מרן בשולחן ערוך, כל דבר שיש בו תערובת חמץ, ולא ראוי למאכל אדם, מותר לקיימו בפסח, אבל לא יכול לאכול אותו. אותו דבר, פת שאיפשה, כותב מרן, פת שהתאפשה קודם זמן איסורו, מותר לקיימו בפסח, אבל אסור עדיין באכילה. התרומת הדשן, בסימן קכ"ט, מביא שאלה על דיו. הסופרים כותבים עם דיו. עשו דיו משחר של שעורים. דיו שהוא חמץ גמור. והסופר רוצה לכתוב בו בפסח. מותר או אסור? הדיו הזה הוא פסול לאכילת כלב. עושים דיו לכלב, הוא לא יאכל, אין לזה טעם. מר, מי יכול לאכול דיו? אבל הוא חמץ. מותר בהנאה או אסור בהנאה? אז תרומת הדשן מביא את הגמרא הזאת שהבאנו. תחילת כתוב פרק שני בפסחים, הוא אומר, כיוון שנפגע מאכילת כלב וביטלו אותו קודם זמנו, מותר לסופר לכתוב בזה בפסח. כיוון שפסול מאכילת כלב, מותר בהנאה, אבל אסור באכילה. ואז אומר תרומת הדשן, אבל יש סופרים שתוך כדי הכתיבה הם שמים את הקולמוס בפה, רוצים לחדד אותו, רוצים לעשות את זה, אז שמים אותו טיפה בפה, ואז הוא יכול לבוא לידי אכילה.
הוא אומר, זה לא נקרא מתכוון. כיוון שלא יתגרה, כל מה שעשו מצד אח שווה, הרי זה פסול באכילת כלב. למה אתה אסור לך לאכול? שאתה מחשב אותו. כל המושג של אח שווה הוא מחדש תרומת הדשן, זה רק כשאתה בא בכוונה לשם אוכל, אתה רוצה לאכול אותו. אבל אם דרך אגב, אדם תוך כדי הסופר רוצה ויש לו מטרה אחרת, בכלל לא מטרה של האוכל, אין בזה אח שווה ולא מתכוון, ולכן יהיה מותר להשתמש לסופרים בדיו הזה. הרב בן ציון אבא שאול בשו"ת אור לציון למד מתרומת הדשן הזה הלכה למעשה. הוא דן שם לגבי חומרי ניקוי, הוא מגיע למשחת שיניים. האם משחת שיניים צריך שיהיה כשר לפסח או לא? אז אומר הרב בן ציון, משחת שיניים ומי פה תיתן לכלב, הוא לא יאכל את זה. זה פסול מאכילת כלב. אין איזה, אף כלב לא אוכל משחת שיניים, ולא, זה לא אוכל. עכשיו, אם המשחת שיניים לא כשר לפסח, והוא נפגם לפני פסח, אתה מצחצח בו, ואתה מוציא את זה. אף אחד לא אוכל את המשחת שיניים, וזה רק הנאה, זה לא אכילה. מותר, דבר שנפסל מאכילת כלב, מותר בהנאה. אבל אומר הרב, לא ייבצר לפעמים שאדם בולע קצת מהמים של שוטף את הפה, לפעמים נבלע לו. האם יהיה מותר או אסור? הוא אומר, לפי תרומת הדשן הזה, כיוון שאתה לא מתכוון לשתות את זה, אתה לא מעוניין במים האלה, זה יכול להיות בלי כוונה אדם בולע טיפת מים, אין בזה אח שווה, ולכן יהיה מותר להשתמש במשחת שיניים, גם אם זה לא קשר לפסח, אם כמובן שאנו פסול מאכילת כלב, או מי פה כאלה שאין להם טעם. ממשיך הרב ואומר, לפי זה גם שפתון, אודם. היום ברוך השם, עכשיו דרה ויש כבר אודם קשר לפסח לאנשים, הכל מסודר, אבל גם אם היא לא קשר לפסח, ויש בו תערובת חמץ, הוא פסול מאכילת כלב. אם הוא פסול מאכילת כלב, ולפני זמן איסורו כבר נפסל, מייצרים את זה לפני פסח, אז ממילא האישה יכולה לשים, עכשיו היא תאכל איזה אוכל, ויכול ציפה מהצבע של האודם להיכנס באוכל והיא תבלע. אז זה אסור באכילה. מרכבה שהיא לא מתכוונת לאכול את הדבר הזה, אין בזה אח שווה, ואין בזה אח שווה, אין בזה חשיבות, כי אין כוונה לאכול את הדבר הזה, ולכן אין מניעה להשתמש באודם הזה גם בפסח. גם אם היא אחר כך אוכלת, וזה נבלע. זה למד מתרומת הדשן, שדבר שלא מתכוון, אין בזה דין של אח שווה. ושוט שואל ומשיב, הוא למד קצת אחרת. הוא אומר, נכון שבגמרא כתוב, שדבר שנפסל קודם זמן איסורו ופגום מאכילת כלב מותר בהנאה ואסור באכילה, הוא אומר כל זה דווקא במקום שהדבר הזה ראוי גם לאכילה וגם להנאה. אבל דבר שכל יצורו מראש היה רק לשם הנאה וזה המטרה שלו, יהיה אח שווה גם בהנאה. מה הוא מדבר שם? הוא דן שם, יודעים גם בימינו יש שמן זית למשל של אכילה, ויש שמן זית רק למאור. למה עשו הבדל ביניהם? מה ההבדל? הוא אומר, על שמן זית לאכילה יש עליו יותר מס. שמן זית שלא ראוי לאכילה יש עליו פחות מס, אז הוא יותר זול. אז הוא אומר, גם בזמנו עשו שמן למאור, לא שמן זית, שמן רגיל למאור, שעשו אותו מאיזה ספירט שהוא חמץ גמור. אבל כיוון שרצו שלא יהיו על זה הרבה מס, שיהיה רק להדלקה, אז היו שמים בו מיני סמים מרים שלא יאכלו מזה אנשים, רק יוכלו להדליק. ואז שאלו אותו, מותר להשתמש בשמן הזה להדלקה בפסח או לא? הרי זה חמוץ, חמץ הגמור. אז הביאו את הגמרא לכאורה שמותר, כל דבר שהוא נפסל מאכילת כלב, והרי שמו שם חומרים מרירים, מרים, שאף כלב לא יכול לאכול את השמן הזה, אז זה מותר בענה, בהדלקה זה ענה, יהיה מותר. אומר השואל, הוא משיב דעתי לאסור. כי כל דבר שמעיקרו עשו אותו רק להנאה ולא לשם אכילה, זה כל המטרה שלו, זה כל המהות שלו, יש אח שווה בהנאה בדבר הזה. כל מה שהגמרא דיברה זה כמו פת שיבשה, שהיה ראוי לאכילה, והראוי אחר כך פסלו אותו מאכילה. אפשר גם לאכול, אפשר גם לאכול, אבל דבר שיסודו רק להנאה מלכתחילה, כל הייצור שלו מראש להנאה, יהיה אסור ויהיה בזה אח שווה. הרבה פוסקים חלקו עליו על השואל ומשיב, אבל רואים גם את הסברה הזאת. עכשיו נבוא לגבי התרופות. לגבי התרופות יש חזון איש ידוע. חזון איש כותב, שאלו אותו לגבי התרופות, אז הוא אומר, לכאורה פסול מאכילת כלב, אבל אסור באכילה. ויש פה אח שווה, אדם רוצה את התרופה, זה חשוב לו הדבר הזה. אז מחדש החזון איש ואומר, החמץ, התרופה עצמה, הסמים שבתוך החמץ, בתרופה, החומר הנטו של התרופה, הוא לא חמץ. איפה נכנס החמץ? שלוקחים כל מיני עמילן וקמח לדבק
את ה, כמו שאנחנו מקבלים את הכדורים, שזה כמו, זה איזה תחון שהוא מחובר. מי מחבר אותו? זה המילן והסוג של, שמחבר, הדבק הזה. אז הוא אומר, הדבק הזה, זה החמץ. התרופה עצמה, הסמים עצמם, הם לא חמץ. כל דין אח שווה נאמר, כשאתה מחשיב את האוכל עצמו שאתה מעוניין בו. אוכל שאתה לא מעוניין בו, זה רק אגב, אין על זה אח שווה. ולכן כיוון שהסם עצמו בתרופה, זה, לא, זה העיקר ולא הדבק שמסביב, אז גם אם אתה מעוניין בתרופה ויש בה דבק, אין בו אח שווה לגבי הדבר שמסביב, שמדבק, ולכן יהיה מותר, אם זה פגום מאכילת כלב, כמו כל מיני כדורים ותרופות שהם אי אפשר לאכול אותם, אף כלב לא יאכל אותם, פסול מאכילת כלב, אין בזה דין של אח שווה, ולכן יהיה מותר להשתמש בהם בפסח. ככה מחדש החזון איש. האיגרות משה, הרב משה פיינשטיין, באחד התשובות שלו כותב, הסבר אחר, שבתרופות יהיה מותר, אין אח שווה בתרופות, למה? כל הדין של אח שווה בדבר שבדרך כלל אוכלים, אוכלים אותו בדבר שהוא טעים וטוב, ואנשים רוצים את האוכל הזה. הוא אומר, תרופות, כל מהותם זה מריר ומאוס ולא טעים. אף אדם, אדם לוקח את התרופה גם שזה מאוס ומריר ולא אין אותם, הוא צריך את התרופה עצמה. דבר שמהותו הוא לא אוכל וכל מטרתו זה רק התרופה ולא הטעם שבו, אין בזה דין אח שווה. מה תחשיב אותו? תרופו מעולם אין מה להחשיב אותם לאוכל. אין עליהם שם אוכל מעולם. ולכן, אומר הריגות משה, בדבר שפסול לאכילת כלב ונפסל לפני זמן איסורו, מותר להשתמש בתרופות האלה בפסח. יש ספר אליהם מועדיי, אחד מהרבנים הליטאים, והוא כותב הסבר אחר. הוא אומר, מתי דין, יש דין אח שווה? דבר שמראש היה אוכל. ואחר כך נפגם. ואתה אחר כך בא ואומר, בשבילי זה טעים, אני רוצה לאכול את זה, אתה מחזיר אותו, מחשיב אותו, מחזיר אותו לדרגה שהוא היה מראש. אבל דבר שכל יצורו מראש היה פגום, מעולם לא היה לו רגע של דבר שהוא ראוי, אין דין אח שווה בזה. אומר, איפה ראינו דינה שהראש דיבר? פת שיפשה, פת שהתאפשה, היה פת, התאפש, ואתה אומר, אני אוהב גם פת מאופש, אוהב לאכול, אני מחשיב אותו כאוכל. אתה מחזיר אותו למה שהיה. אבל דבר שמראש לא ייצרו אותו לשם אוכל, מראש היה עליו פגום, כמו התרופות האלה שמייצרים אותם לראש, לדבר הזה אין על זה שום דבר של, של פגימה, ולכן יהיה מותר, אין דין אח שווה בזה, ויהיה מותר להשתמש בזה. הרב בן ציון שם מביא שכל זה מדובר בכדורים שאדם אוכל, אבל מה יהיה הדין בטיפות עיניים, טיפות אוזניים, דבר שאדם בכלל לא מכניס לפה. מכניס לאוזניים, מכניס לעיניים, שהוא לא דרך אכילה, רק בהנאה, בזה ודאי אין דין אח שווה, ולכן יהיה מותר להשתמש בזה בפסח ללא, ללא, גם אם זה לא כתוב עליו, קשר לפסח. כל מה שאנחנו מדברים כמובן, זה בכדורים ותרופות שהם פגומים, אבל יש למשל היום סירופים שנותנים לילדים, שיש להם טעם, טעם תות, טעם תפוז, טעם זה, כל מיני טעמים, וזה ודאי אין להתיר אם יש לזה טעם, אם זה עשוי מחמץ, יהיה אסור להשתמש בזה. חס ושלום, רק חולה שיש בו סכנה ואין אין אפשרות אחרת, יהיה מותר. אבל דבר שיש לו טעם, יהיה אסור. מרן הרב עובדיה בחזון עובדיה על פסח כותב, גם מה שאיתרנו, דבר שפגום ונפסל מאכילת כלב, דווקא באדם שהוא ממש חולה. אבל אם זה אדם בריא ויש לו איזה מיחוש קל בעלמה, קצת כואב לו הראש, קצת לא ממש שהוא נקרא חולה ששוכב על הביתה, ראוי להחמיר גם בדבר הזה שהוא פגום מאכילת כלב ולחפש לכתחילה דבר שהוא קשר לפסח. כמו שאמרנו, ברוך השם בימינו, ראיתי את הרשימות של קופות החולים, כמעט אין תרופה שאדם צריך ואין אותה היום כמעט קשר לפסח. אז ודאי כל מה שאמרנו זה רק בדיעבד, שאדם לא מוצא דבר שהוא קשר לפסח. אז אם הוא פגום מאכילת כלב והוא יוצר לפני זמן איסורו, יהיה מותר להשתמש בו. אבל אם זה דבר, אם יש דברים לכתחילה שאפשר לקחת אותם קשרים לפסח וראויים, ודאי שראוי להחמיר בדבר הזה. טיפת חמץ, טיפת דבק, זה לא בטל ב-60 לפני פסח? כמה שמים הרב? טיפת דבק? השאלה כמה, אני לא, אתה לא יכול לדעת. לפעמים הדבק הוא מרכיב מרכזי. תיקח את הכדור, תשקול אותו, יכול להיות ש-40-50 אחוז ממנו זה הדבק שלו. לא יודע, צריך לבדוק את זה. אם באמת יש דבר כזה, אז זה בסדר, אבל גם באופן שזה יש יותר, כיוון שאין, כיוון שזה נפסל מאכילת כלב, מה שאני רוצה לומר שכל היסוד הזה שראינו בפוסקים, דבר שנפסל מאכילת כלב מותר בהנאה ואסור באכילה, קודם כל לפי שיטת הר"ן זה גם מותר באכילה, אבל ההלכה נפסקה כמו הראש, שיש מושג של אח שווה, שאדם מחשיב את הדבר,
האח שווה, כמו שאמרנו, לפי כמה כללים. א', אח שווה לא יועיל בדבר שאוכלים אותו בדרך כלל, דבר שהוא מאוס ומר, כמו התרופות, לפי האגרות משה, או לפי החזון איש, כמה שעיקר דעתך זה על התרופה ולא על הדבק שמסביב, והדבק שמסביב זה החמץ, זה לא אח שווה, או לפי השיטה שאומרת, כל זה נאמר דווקא בדבר שמראש היה ראוי ונפסל, ואתה מחשיב אותו להחזיר אותו. אבל אם מראש עשו אותו פסול, אין בזה דין פגום, אין בזה דין של אח שווה. אתה לא מחזיר אותו לאיזשהו מצב שהיה קודם, ואין בזה דין של אח שווה. כך למעשה יוצא. וכמו שאמרנו, ודאי שלכתחילה ראוי לבדוק כל תרופה, אם יש קשרה לפסח, אם יש דבר שראוי למהדרין, ודאי יש לעשות את הדבר הזה. באמת, כמו שאמרנו, טיפות ודברים כאלה, אין בזה דין של, אין בזה דין של חמץ. זה גם בעודר, תכניר. כן, ודאי. תראו, ארבן ציון דיבר בזמן שהוא כתב את הדברים, עוד לא היה את כל המהדרים והדברים האלה. היום, ברוך השם, כמעט אין דבר שהוא לא, שאפשר, לא, אי אפשר למצוא קשר לפסח למהדרים. אבל שוב, אם נגיד באופן שיש בעל של שלום בית, הוא רוצה שהיא תשים עודם וזה, ויש לה רק לא קשר לפסח, ופסול באכילת כלב, של שלום בית אי אפשר לסמוך גם על ה... על הפרט הזה, אם אין לה באותו רגע, אבל לא, ודאי שלכתחילה, ודאי ראוי להחמיר ולמצוא. אותו דבר, כל הנושא של האקונומיקה, סבונים, שמפו, כל הדברים האלה שהם פסולים מאכילת כלב. מעיקר הדין, אם זה פסול מאכילת כלב ולא ראוי לאכילה, וזה גם לא לאכילה, רק להנאה, לנקות, להשתמש בדברים האלה, מעיקר הדין זה מותר. אין איזה שום... יש עניין להחמיר באקונומיקה? תראה, קודם כל יש עניין של, האדם שהוא מהדר במצווה. רוצה להדר שיהיה דבר חלק, מהדרין, בלי שום ספקות, אבל מעיקר הדין זה מותר. מעיקר הדין זה מותר, אין בזה סבונים, שמפו. פעם מישהו רצה לדון על שיחה, האם שיחה נחשב כמו שתייה, אז כבר דיברו שכל זה רק איסור דרבנן, איסור דרבנן לא תמיד אמרו לנו את הדין הזה. אבל פה גם מרן מודה שמותר. כל מה שמרן מחלק על ה... איזה, כשאתה אומר מרן, על מי אתה מתכוון? אני אומר, מרן לסוכן ערוך, כן. פה הכריע כמו, מאפסת הכריע, פה הוא לא החמיר כמו ה... כמו הראש, לא כמו הרן. בסדר, והם דיברו לגבי אכילה, לא, לא לגבי ענן. נכון. אז אני אומר, פה לכאורה לא יהיה שום מקום להחמיר, כי יש את רוב... כאילו הראשונים... יש גם עניין של חינוך הילדים במשפחה. אנחנו קונים רק מהדין, רק אשר לפסח, רק דבר מהודר. יש בזה גם עניין של הנהגה, לא רק דין של הלכה. אבל מעיקר הדין, הדבר מותר. תזכו לשלם רבות, נעימות וטובות. קדיש, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות במצוות של אמר, רבי חנניה למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן. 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 א